O mikrofon istedim. טכנולוגיה? מטורף. טוב, היי כולם, שלום, נעים מאוד, אני תומר כהן. אני עובד בחברת וויקס. זאת לא חברת אבטחת מידע, אני מקווה שרובכם או כולכם מכירים אותה. אבל מכיוון שהיא חברת אינטרנט עם הרבה מאוד משתמשים, אנחנו למעשה רואים המון המון התקפות שרצות באינטרנט. אז באתי לספר לכם היום על התקפה אחת כזאתי. למעשה באתי לספר לכם איך תוקפים יוצרים לעצמם רשתות בוטנט ענקיות באמצעות Chrome Extensions. ונתחיל מדוגמה שכנראה כולכם מכירים, מקווה מאוד שכולם מכירים. זה קרה ביוני השנה, ב-26 לחודש. כותרות באתרי החדשות סיפרו לנו על וירוס חדש שמשתולל בפייסבוק, שתוקף יוזרים של הרשת החברתית וגם מפיץ דרך פייסבוק את עצמו. ההתקפה הזאת זכתה לכינוי Tag Me If You Can, בגלל אופי ההפצה שלה שהייתה באמצעות טאגים בפייסבוק. עכשיו, אני כנראה כמו כולכם קראתי על הקמפיין הזה בחדשות. יש פה מישהו שממש קיבל את ה... ניסו להדביק אותו בהתקפה הזאת? מישהו? לא? אוקיי. אז... יפה, אוקיי. אז איך זה נראה? מה קיבלת? מעולה, נוטיפיקיישן. מקווה שלא לחצת על ה-JSC. לחצת על ה-JSC? מעולה. ואז בעצם, עוד מעט נראה מה קורה אז, אבל תראו, אז אני באמת לא ידעתי איך זה עבד. מה שהוסבר פה, זה לא היה כל כך ברור, כי לא ראיתי את ההתקפה, אבל אחרי כמה ימים קצת התבהרו הפרטים, ויצא דוח ניתוח של האירוע על ידי עידו נאור, איש יקר שעובד בחברת קספרסקי, והוא פירט שם הרבה מאוד דברים על איך ההתקפה הזאת עבדה. למעשה אני, כשראיתי את הניתוח של עידו, אני, משהו שם תפס את תשומת ליבי בצורה מאוד חזקה, ומה שתפס את תשומת ליבי זה שהמלוור הזה, ברגע שרץ על המחשב של הקורבן, התקין Chrome Extension על המחשב שלו. האקסטנשן הזה שימש בהמשך לשליחת, לשיגור של HTTP requests לכל מיני, לפייסבוק ועוד פלטפורמות גדולות, על מנת להפיץ את עצמו. עכשיו, למה הדבר הזה משך את תשומת ליבי? מכיוון שברגע שקראתי את הניתוח הזה, ידעתי שראיתי את השיטה הזאת בעבר. למעשה ידעתי שהתוקפים האלה היו אצלנו בוויקס ממש חודשיים לפני זה, ועשו משהו דומה. מה שזיהיתי שם, במיוחד בניתוח של ההתקפה הזאת, היה תבנית תקיפה שהייתה מוכרת לי מאוד. וזאת התבנית. זו ההתקפה בפייסבוק. וזאת התבנית. קודם כל, יוזר, קורבן, משתמש, לוחץ על איזשהו לינק שהוא מקבל. עוד מעט נראה איך הוא קיבל אותו. מיד אחרי שהוא לחץ, רץ כלי על המחשב שלו שמתקין Chrome Extension על הדפדפן. ברגע שהאקסטנשן מותקן, בעצם... הוא יוצר עותק של כלי התקיפה המקורי ומעלה אותו למקום חדש באינטרנט. אומרים New Payload Instance, הוא מעלה את כלי התקיפה למקום חדש באינטרנט על מנת שהוא יוכל להשתמש בו מול הקורבנות הבאים. עוד מעט זה יתבהר הסיפור הזה קצת יותר. מיד לאחר מכן הוא לוקח את הלינק של הפיילוד החדש שהוא העלה ושולח אותו בפרייבט מס, סליחה, לא פרייבט מס, בדרך כלשהי, יש כל מיני דרכים, לכל החברים של הקורבן בפייסבוק. אחד החברים של הקורבן או יותר לוחצים על הלינק, וכמובן שהמעגל ממשיך וחוזר חלילה בקצב אקספוננציאלי. אוקיי, אז זאת הייתה התבנית שזיהיתי שם. הדבר הזה לקח אותי חודשיים אחורה, זה היה ביוני, לאפריל אותה שנה. אז אני הייתי במשרד, בוויקס, אתם יודעים, שתיתי בירה, עישנתי משהו, יום רגיל, וכשלפתע הגרף של הסיינאפס, היצירת המשתמשים החדשים במערכת, קפץ בצורה משמעותית, זה נראה בערך משהו כזה, תוך זמן קצר. עכשיו,
אתם יודעים, אנחנו כבר לימודי קרבות, מכירים את הקפיצות האלה, הסתכלנו די מהר וראינו שהבקשות לא מגיעות מאיזשהו מקור מסוים, זה IP ספציפי או אפילו מדינה מסוימת, ראינו שזה מפוזר בכל העולם, והבנו שמדובר כנראה במתקפת בוטים. עכשיו, אני חייב לעצור רגע את הסיפור ולדבר איתכם קצת על בוטים. מה שאני אומר מתקפת בוטים, למה אני קורא לזה ככה? מה זה בכלל אומר? אוקיי, אז מה זה בוטים? בוטים זה שם כללי לאיזושהי פיסת תוכנה שיושבת על מחשב כלשהו, בידיעת המשתמש או לא בידיעתו, ומריצה, ובעצם שולחת, היא מייצרת טראפיק באינטרנט שמקורו, לא, הוא לא אדם, כלומר, זה לא אדם יושב ויצר את הטראפיק הזה, אלא זה אלגוריתם שאדם כתב אבל לפני, בסדר? עכשיו, סתם קצת עשית סטטיסטיקות על פי אימפרווה. בני אדם הם 51.5% מהטראפיק באינטרנט, כלומר כמעט חצי מהטראפיק באינטרנט זה לא בני אדם, זה פשוט בוטים שיוצרים תעבורה. 29% מהטראפיק באינטרנט זה bad bots. מה זה bad bots? זה בוטים שאו שהם מותקנים על יוזרים לא בידיעתם, או שהם מנסים לעשות פעולה זדונית, או גם וגם כמובן. עכשיו, תשאלו, אם אתם עובדים בחברת אינטרנט או מכירים מישהו שעובד שם security operations או אפילו מתכנתים, ספרו לכם שהבוטים האלה זה חתיכת כאב ראש. אם זה לא איזה מלוור יושב בתוך הרשת וזה משהו מטורף, אבל זה מציק. הם באים אליך לסיינאפס, כמו שראינו קודם. ואז הם באים ללוגין ועושים עליך התקפת ברוט פורס מבוזרת. ואז הם מחפשים איזה מקום של שליחת מיילים במערכת שלך, ומנצלים את זה בשביל לשלוח ספאם. ועושים כמובן דידוס, כל הבוטים ביחד באים לעשות דידוס, ועוד כל מיני התקפות כאלה מציקות שהן באמת כאב ראש לכל חברת אינטרנט. אבל מה הם רוצים החבר'ה האלה? אוקיי, אז החבר'ה שמפעילים את הבוטים, מה הם מחפשים בעצם? תראו, הם לא, יש להם מטרה צנועה, לא ביקשו להפוך את העולם. הם רוצים כסף, כסף ועוד כסף. זה מה שמעניין אותם, לעשות כסף. ואיך הם עושים את זה? בכמה דרכים. דרך אחת, כמו שאמרתי קודם, זה ספאם. אני רוצה עכשיו לשלוח ספאם, מספאם עושים כסף. למה שנשלח 100,000 מיילים של ספאם משרת אחד שלי, אם אני יכול לשלוח 10 מיילים מ-10,000 בוטים שיש ברשותי? הרי ברור ש-100,000 מיילים שמגיעים משרת אחד יהיה הרבה יותר קל לזהות ולחסום מאשר 10 מיילים שמגיעים מ-10,000 מחשבים לגיטימיים בעולם, נכון? אותו עיקרון נכון גם לסקרייפרס. יש אתרים שהתוכן בהם הוא האינטלקטואל פרופרטי העיקרי, ויש תוקפים שמנסים להוריד את כל התוכן הזה ולמכור אותו למרבה במחיר, וכמובן שזה הרבה יותר קל שיש לי בוטים ואין לי שרת אחד שממנו אני עושה את כל התהליך, נכון? מה עוד? דידוס, אמרנו די מדבר בעד עצמו, לקחת כל הבוטים, לתקוף אתר. ועוד דוגמה נחמדה זה קליק פרוד. מה זה קליק פרוד? נגיד אני רוצה לעשות כסף, ויש לי רשת של בוטים, בסדר? אני מקים אתר, ויש בו פרסומת, או הרבה פרסומות, ואני מרוויח כסף מקליקים על הפרסומת הזאת, נכון? אז מה אני אעשה? אני אשלח את כל הבוטים שלי לאתר שלי, ויגרום להם ללחוץ, להקליק על הפרסומת, וככה אני אעשה כסף. זה ככה כמה דוגמאות של איך הבוט מאסטרס האלה, החבר'ה שמפיצים ושולטים בבוטים, הם עושים כסף. אוקיי, כמובן שאת כל השירותים האלה שמוצעים פה אפשר גם להציע להשכרה, כן? בוטס פור רנט, בדארקנט, עוד מילים מפחידות. כל אחד יכול לבוא, לקנות בוטים ולעשות איתם מה שהוא רוצה. יש פה עוד אלמנט אחד שחשוב להבין במה שהם מחפשים, וזה מדבר יותר על המאפיין הטרויאני של בוטים כאלה. אם אני מתקין בוטים על משתמשים ללא ידיעתם, משתמשים אמיתיים, בני אדם שמשתמשים באינטרנט, והם, יש להם אימייל ויש להם פייסבוק ויש להם בנק, והם מנהלים את כל החיים שלהם באינטרנט בדיוק כמו כולנו, אז כמובן שאני יכול גם לגנוב את הפרטים שלהם, אני יכול לגנוב את הקרדנשלס שלהם ואת הקוקיז ואת את כל הפרטים המזהים שלהם, ואו למכור את זה למרבה המחיר, או להשתמש בפרטים האלה בשביל פריצות המשך. אוקיי, אז הבנו מה הבוטים האלה רוצים מאיתנו.
בוא נראה מה החזית, החזית הלחימה היום מול הבוטים, כלומר, איך מגנים מפני בוטים? אז ככה, הדבר המתבקש והפשוט ביותר הוא קפצ'ה, נכון? קפצ'ה זה דבר מצוין, זה מפריד בין בני אדם לבין בוטים, נכון? כן, אבל תכלס זה מבאס תחת. אף אחד לא רוצה קפצ'ה באתר שלו, נכון? כאילו, אי אפשר לשים אותה בכל פעולה. וזה גם מוריד קונברז'ן, כלומר, מניסיון, תשימו את זה עכשיו בסיינאפ קפצ'ה, אפילו את הקפצ'ה המגניבה של גוגל עם התמונות, אתם תראו שאחוז די מרשים של משפחות משתמשים מצליחים להירשם לאתר שלכם. אז עוד פתרון, זה בלקליסטינג. נכון, אני יכול לזהות מאיפה באות התקפות ולחסום את ה-IP'ים האלה. הבעיה שבככל שהבוטן שלי יותר גדול, יותר קשה לעשות בלקליסט, כי זה מגיע בצורה לגיטימית מהמון מחשבים בכל העולם, ואני לא יכול לזהות את זה. נכון? זה לא שעכשיו מגיע לי מיליון בקשות משרת אחד, מגיעות לי 10 בקשות מכל בוט, וקשה לי מאוד לזהות את זה, ולעשות בלקליסט. אוקיי, זה שיטות די כושלות, בוא נמשיך הלאה. כל מיני מנגנונים שמתבססים על קוקיז. בוא נגיד שאני לא רוצה שבוט יבוא לסיינאפ שלי, אני אמשיך מהדוגמה, ויריץ מולי בקשות ישירות לסיינאפ, ככה out of the blue פתאום בקשה לסיינאפ, נכון? זה לא הגיוני, הרי יוזרים בגדי חן מגיעים להום פייג' ואז הם מגיעים לסיינאפ פורום, ורק אז הם שולחים בקשה לסיינאפ, נכון? אז אני יכול בעזרת כל מיני מנגנונים פשוטים לוודא שיוזרים עושים מסלול flow הגיוני במערכת לפני שהם עושים פעולה קריטית כמו סיינאפ מבחינת המשמעות שלה. גם פה הדבר הזה הוא בעייתי, הוא מגן מפני סקריפט קידיז כנראה. כי תוקף שרוצה שנחוש קצת, הוא יראה שהוא לא מצליח לשלוח בקשה ישירות, אז הוא ילך, יראה מה משתמש נורמלי עושה כשהוא גולש עם בראוזר אמיתי, ויחכה את זה אחד לאחד, נכון? זה לא באמת פותר, אוקיי. מה עוד? משהו חזק שתופס תאוצה בשנים האחרונות, תנועות עכבר. משתמשים לגיטימיים, מזיזים את העכבר בתוך הפריים שלהם, שהם גולשים באינטרנט. אז אני אבדוק אם המשתמש לא הזיז את העכבר שלו, די נדיר, אני אתן לו קפצ'ה, יעצור אותו, בסדר? זו שיטה נחמדה. ועוד שיטה שהיא, אני חושב שהיא חזקה ביותר היום, זה JavaScript. הרבה בוטים, בערך מחצית מהם, לפי סטטיסטיקות, לא מריצים בכלל JavaScript. אז מה אני יכול לעשות? אני יכול לתת להם איזשהו חישוב ב-JavaScript, שאני מצפה מהם להחזיר לי את התשובה שלו, ואם הם לא מחזירים את התשובה שלו, סימן שהם לא יודעים להריץ את ה-JavaScript הזה, וזה כנראה לא בן אדם, זה לא בראוזר, נכון? אז אני אחסום אותו. כמובן שיש גם הרבה בוטים שכן יודעים להריץ היום כבר JavaScript, ושם אפשר לחשוב על עוד כל מיני טכניקות, למשל להסתכל על דפדפן ספציפי, פיירפוקס בגרסה מסוימת, ולתת לו צ'אלנג' של JavaScript מסוים, שרק הגרסה שלו אמורה לדעת. ואז נגיד בוט שמתחזה אליו, כנראה ייפול פה בבדיקה הזאת. אז זה ככה, זה חזית המלחמה בבוטים פחות או יותר. דיברנו קצת על בוטים, אני רוצה לחזור לסיפור. אז באמת אני חוזר לאפריל 2016, השנה. זוכרים, היה את הסיינאפ גרף, הוא קפץ בצורה די דרסטית, והתחלנו לחקור. ראינו שזה מתקפת בוטים, בסדר? ראינו שזה לא מגיע ממקור מסוים או ממדינה מסוימת, והתחלנו לחקור. ראינו כן שבולט, שהם חוקרים את הפער הגדול בגרף, בולטות מאוד מספר מדינות די מוזרות, כאילו גם יש שם ארצות הברית וכל מיני מדינות שהן לא מוזרות, אבל גם היה שם הרבה מדינות מרכז אמריקה כאלה שאנחנו פחות רגילים לקבל טראפיק מהם. זה אחד. דבר שני, וזה היה פה אקדח מהשן שהיה מאוד חשוב, כל הקליינטים האלה, כל הבוטים האלה, באו מכרום. הפער, הקפיצה בגרף, הייתה בעיקר מכרום. זה הסימן ראשון, רמז ראשון למה שהולך לקרות בהמשך. אז תראו, המשכנו קצת לחקור, ואז מצאנו עוד משהו שעזר לנו מאוד לזהות את הבקשות של הבוטים. גילינו שהסיינאפ פורם שלנו, של וויקס, בבקשות מסוימות, כנראה הבקשות של הבוטים, נטען בתוך פריים, והפריים הזה הוא אמבד בתוך טאב של פייסבוק. עכשיו, מה כאילו, מה עושים עם דבר כזה? כאילו, התחלנו לחשוב, אוקיי, למה שמישהו ואיך בכלל מישהו ישים פריים של וויקס בתוך טאב של פייסבוק? איך זה יכול לקרות ולמה, אוקיי? עוד מעט נראה.
לפי הפאטרן הזה, בעצם הצלחנו לזהות את כל הבקשות של התוקפים, ולהבדיל ביניהם לבין בקשות לגיטימיות של סיינאפים. ראינו שהתוקף, הבקשות, הסשנים של הבוטים, הם עושים סיינאפ, מוצרים יוזר חדש בוויקס. עכשיו, וויקס זה פלטפורמה לפיתוח אתרים. כל אחד יכול לבוא ולבנות אתר משלו שם. כלומר, אפשר, כל אחד יכול לרשם ולפבלש אתר, זאת פאבליש לאתר, ואז האתר הזה מפורסם באינטרנט. אז מה שראינו זה שכל החבר'ה האלה שמגיעים עם הפאטרן הזה של הוויקס בתוך פריים, הם נרשמים לוויקס, ובדיוק 10 שניות לאחר ההרשמה, מפבלשים אתר של וויקס, אתר וויקסי. עכשיו, זה לא כל כך הגיוני, כן? כאילו, תחשבו איזה רגע, לוקח זמן ליוזר להירשם, לפתוח את האדיטור, לערוך את האתר שלו, לעשות פאבליש, 10 שניות זה זמן קצר מדי. הבנו שיש פה משהו פישי, והתחלנו להסתכל מה האתר שהוא בעצם מפבלש. וזה האתר שראינו. קשה לראות, וזה בספרדית, אז בואו נעבור לאנגלית. מאשים את גוגל בתרגום הקלוקל. איזה יופי. בוא תראה, קודם כל זה נראה כמו פייסבוק. דבר שני, בוא תראה מי החברים שלך בפייסבוק שמסתכלים לך בפרופיל הכי הרבה. בדיוק. אותה הונאה ישנה עדיין עובדת כנראה בציבורים מסוימים. אבל יש פה שיפור, יש פה שיפור משמעותי. למה? כי זה לא סתם פישינג. יש פה קישור, הסטארט הזה מוביל לאנשהו, ואפילו אומרים לנו שזה גוגל ווב סטור, נכון? נכנסנו, ובאמת הגענו לגוגל ווב סטור. אמיתי, אורגינל, לא נגענו. היה שם אקסטנשן שקוראים לו ויאד 30 אנלוקר, לא ברור בדיוק מה הסיפור איתו, שבעצם התוקף השתמש בוויקס כפלטפורמה בשביל להפיץ את האקסטנשן הזה. נכון, הוא כאילו יצר אתרים. עוד מעט נראה בדיוק, תבין את כל הפלואו, אבל בשביל להבין מה קורה, התחלנו לחקור את האקסטנשן. זה היה לא פשוט, עשינו את זה בעזרת חבר'ה מחברת פרימטר X, חברה שמתמחה בזיהוי בוטים. הם עזרו לנו מאוד, היה שם הרבה אופוסקציה ברמה מאוד מציקה, לקח זמן, אבל הצלחנו לפענח מה האקסטנשן עושה. וזה מה שהוא עושה. תחילה, אחרי שהוא עודכן, הוא לוקח קוד JavaScript ומזריק אותו לתוך כל הטאבים של פייסבוק. למה פייסבוק? זה אתר מאוד פעיל, נכון? כולם משתמשים בו, כולם לוגדים אליו. נריץ את זה בפייסבוק. בתוך פייסבוק, הוא, בעזרת הקוד שהוא הזריק, יוצר פריים חדש וטוען אליו בסורס את הסיינאפ פורם של וויקס. וזאת הסיבה שראינו את הפריימים האלה קודם. עכשיו, אוקיי, פתח את הפריים, ואז הוא ממשיך ודוחף קוד לתוך הפריים. מתוך הפריים הוא שולח את הבקשה של הסיינאפ לוויקס. קצת מבלבל, אני יודע, אבל עוד שנייה זה יובהר. עכשיו אני שואל דבר כזה, קודם כל, למה הוא צריך את הפריים הזה? מה הסיפור עם הפריים? למה הוא לא יכול להזריק קוד ולעשות בקשה ישירות לוויקס? יש לו, בהנחה שיש לו cross-site request permission, כלומר הוא יכול לשלוח בקשות לאן שהוא רוצה. מישהו יש רעיון? לא, זה לא מה שאמרתי. הוא פותח את פייסבוק, האקסטנשן רץ, דוחף קוד לתוך פייסבוק, שיוצר פריים. בפריים הזה ניתנת וויקס, הסיינאפ פורם של וויקס. ואז מתוך הפריים הוא ממשיך לדחוף קוד, האקסטנשן יכול לדחוף קוד, עוד מעט נראה את זה, אבל הוא יכול לדחוף קוד לכל דף. אז הוא דוחף קוד לתוך הפריים ששולח את הבקשת סיינאפ. עכשיו השאלה שלי עכשיו, למה הוא בכלל צריך את הפריים? למה הוא לא יכול לשלוח את הבקשה לסיינאפ? הרי יש URL, wix.com/signup/משהו, בסדר? תשלח את הבקשה, מה אתה צריך את הפריים הזה? איך? בלקליסט, הם מדברים על כאילו על אוריג'ין, זה הכוונה, נכון? שהבקשה תגיע מזה. אוקיי, אז התשובה היא באמת תמונה בכך שוויקס, לא אמרתי לכם, אבל יש לנו מנגנונים לזיהוי בוטים. אנחנו משתמשים במנגנונים בכמה שיטות, ואנחנו לא מרשים למשל לטאקרים, או בכלל לקליינטים, לשלוח בקשות ישירות לסיינאפ. כי זה לא הגיוני שמישהו ישלח בקשה לסיינאפ לפני שהוא עבר בסיינאפ פורם, נכון? זה לא יכול להיות. אז יש לנו כל מיני הגנות, זה אחת ההגנות, יש כל מיני הגנות, והתוקף בזה שהוא פתח את הפריים הזה, בעצם תחשבו, הוא פתח חלון אמיתי של וויקס, אמנם בתוך פריים, אבל חלון אמיתי, שניתנים אליו כל הריסורסים, כל הקוקיז, כל הטוקנים, כל הדום של וויקס,
ומתוך הפריים הזה הוא משגר את הבקשה לוויקס. האוריג'ין של הבקשה הוא וויקס. אתם מבינים? זה לא איזה בקשה של out of the blue, תעשה sign up. זה בקשה של כאילו יוזר, הוא בעצם עושה את זה בשביל התחזות ליוזר אמיתי שפותח חלון של וויקס, פותח את ה-sign up form ולוחץ על sign up. סליחה? נכון, אתה צודק ב-100%. כשאני אומר מתחזה, הכוונה שבן אדם לא עשה את זה. בעצם extension התחזה לבן אדם, פתח frame וגרם לוויקס להאמין שיש פה בן אדם באמת שפתח חלון ועשה sign up. אוקיי, אז זה הסיבה שהוא צריך את הפריים, בוא נמשיך הלאה. כמובן, מה שאמרנו קודם, אחרי 10 שניות הוא מפבלש סייט של וויקס, שעושה רידיירקט לאתר תקיפה שלו. אחרי זה הוא לוקח את הלינק החדש שהוא יצר, הוויקס, הלינק הזה הוא מוביל לוויקס, כי זה וויקס סייט, דומיין וויקסייט.com, והוא שולח אותו בפרייבט מסאג' לכל החברים של הקורבן בפייסבוק. כלומר, הוא בעצם שולח מהטאב של פייסבוק, משגר בקשות לפייסבוק ואומר להם, קח את הלינק הזה, תשלח את זה לכל החברים שלי. והחלק החצוף פה של תיאור האירועים, זה שמיד בסוף התהליך, האקסטנשן הולך בשם המשתמש, רוכב על הסשן שלו בגוגל, ומדרג את האקסטנשן שלו בחמישה כוכבים. אחלה. אוקיי, עוד משהו אחד קטן. למה הוא צריך פה בכלל את וויקס בכל הסיפור הזה? הרי מה הבעיה? להתקין את האקסטנשן, לקחת את הלינק לאתר התקיפה שלו, שזה לינק שהוא עובד, כן? אתרים של וויקס עושים רידייקט אליו. למה לא לקחת את הלינק הזה ולשלוח אותו לכל החברים? יפה, כי הרבה יותר קל לחסום. התוקף הזה הוא כנראה למוד קרבות. הוא יודע שהתקפה שלו צריכה להיות דיסטריביוטד כמה שיותר. כלומר, מבוזרת. וגם הלינקים הם לא יכולים להיות אותו לינק. אם עכשיו פייסבוק יראו שיש לינק מסוים, URL מסוים שנשלח להמון אנשים, יותר סביר שהם ישימו לב לזה ויחסמו. אבל אם הוא בכל יוזר שהוא פורץ אליו יוצר אתר חדש, URL חדש, ה-URLים לא זהים. הם כולם מובילים לוויקס אבל הם לא זהים. בנוסף, הוא גם, מה שהוא עושה הוא בעצם רוכב על הרפיוטיישן של וויקס, נכון? הוא בעצם הוא אומר, פייסבוק לא יחסמו עכשיו messages שיש בהם URL לוויקס, וויקס זה חברה לגיטימית, נכון? אז אם כל עושים את הדומיין הזדוני שלו, הוא יוצר אתרים חד פעמיים, אתרי וויקס חד פעמיים, שעושים רידירקט לאתר שלו, ואז פייסבוק לא יכולים לחסום את זה. אחלה, טוב, אז אני לא יודע מה אתם רואים פה, אבל אני רואה את זה ואני אומר, what the hell. כאילו, יש פה בוט, שעקף את ההגנת בוטים של גוגל בדף הריוויוז, שזה סרוויס שבטוח יש לו הגנת בוטים, אחרת היה ריוויוז פה מפה ועד הודעה חדשה. אותו כנה לגבי פייסבוק מסג'ינג סרוויס, נכון? בטוח יש שם הגנת בוטים, אחרת אנשים היו נרשמים, עושים בוט ששולח ספאם דרך פייסבוק. יש שם הגנות. עכשיו, לא מספיק שהוא התגבר על שתי הקטנות האלה, הוא גם התגבר על וויקס. מה לעזאזל קורה פה? אז בואו שנייה ננסה לנתח את זה. יש הגנות, לכל שלושת החברות המפוארות האלה, יש הגנות בוטים במקום, והן חוסמות בוטים, כנראה כמעט את כל הבוטים שרצים היום באינטרנט. אז למה הבוט הזה הצליח איפה שאחרים נכשלו? בואו נחשוב על זה רגע. מה בוט טוב צריך לעשות בשביל לעבור הגנות של בוטים? להיראות כמו בן אדם, נכון? להיראות כמו בן אדם שיושב על בראוזר וגולש באינטרנט, נכון? זה המטרה של בוט. מעולה. בוא ננתח את זה רגע. מה למשל יגרום לבוט להיראות כמו בן אדם? יוזר קונטקסט. יוזר קונטקסט זה מושג כללי לא לעשות את הבקשות ככה סתם out of the blue, אלא לגרום לבקשות להיראות כאילו הם באמת הגיעו מקונטקסט קיים של יוזר. עכשיו, מה היופי? בוטים רגילים קשה להם לעשות את זה, כי הם צריכים להשתלט על בראוזר או להזריק קוד לבראוזר, זה קשה. Chrome extension זה ממש קל. אני יכול להזריק JavaScript לתוך טאבים קיימים. אני שולח עכשיו, מזריק קוד לתוך טאב של פייסבוק, ואני משגר בקשת HTTP לפייסבוק, מתוך הטאב של פייסבוק, בצורה זהה לחלוטין, שהקוד קליינט של פייסבוק שולח את הבקשה הזאת.
אתם מבינים את זה? יש לי גישה לדום, הקוקיז נשלחים לי אוטומטית, הכל פרוס בפניי. אני בעצם מחכה את פייסבוק אחד לאחד, וזה הסיבה גם שפייסבוק וגוגל לא מזהים את ה... לא מזהים שזה בוט. מה עוד? JavaScript challenge, נכון? דיברנו על זה. אני צריך, אם אני בוט טוב, אני צריך להריץ JavaScript בכל מצב. עכשיו, זה אתגר גדול לבוטים, אבל שימו לב, בכרום extension, it's problem solved, נכון? אין שום בעיה. אני דפדפן אמיתי, יש לי גרסה אמיתית, יש לי user agent אמיתי, ותאתגר אותי בכל JavaScript שאתה רוצה, אני אריץ אותו, כי אני בראוזר. אני בוט שרץ בתוך בראוזר, נכון? מה עוד? אז תראו, יש פה עוד שני דברים שהם יותר, user context וJavaScript יותר רלוונטי לנושא של הבראוזר. יש פה עוד שתי נקודות שהן יותר רלוונטיות לנושא של ה-human, אוקיי? Timing of events ו-mouse movement. Timing of events אומר דבר פשוט, לא הגיוני שפעולה שבדרך כלל לוקחת ליוזרים 10 דקות לעשות, פתאום יבוא איזשהו יוזר ויריץ ברבע שנייה. נכון? זה נשמע לא סביר. אז בוט צריך להתנהג קצת כמו בן אדם בקטע הזה של טיימינג, אחרת יזהו אותו. דבר נוסף זה תנועות עכבר. עכשיו, פה אפשר לחשוב כל מיני שיטות מגניבות, בוא ניתן לכם ככה inspiration. אני התוקף, אני בונה את האקסטנשן הזה. מה אני יכול לעשות? אני יכול, בצורה מאוד דומה, בתוך טאב של פייסבוק, לפתוח פריים על מסך מלא, שהוא טרנספרנט, שקוף, משתמשים לא רואים אותו. היוזר הלגיטימי עובד על המחשב, הוא גולש בפייסבוק, נכון? הוא מזיז את העכבר בפייסבוק, הוא לוחץ קליקים בפייסבוק. בעצם אני יכול לעשות מין כמו קליק ג'קינג כזה, מוב ג'קינג, בסדר? אני לוקח את התנועות עכבר שרצות בפייסבוק, יש לי שם פריים שקוף, ואני מאכיל למשל את וויקס בתנועות עכבר האלה, בשביל לעקוף את ההגנת בוטים. זה עושה היגיון? אחלה. נושא הטיימינג, גם אפשר לעשות פה כל מיני טריקים. למשל, במקום לעשות עכשיו, אם יש לי סדר פעולות של 10 בקשות HTTP שאני צריך לשלוח, ואני לא רוצה לשלוח אותם בבת אחת כי זה לא הגיוני, אני יכול להשתמש נגיד בקליקים, לעקוב אחרי הקליקים של המשתמש, ועל כל קליק לבצע פעולה אחת בסדר הפעולות שלי. מה זה נותן לי? בעצם זה אני, בתור extension, יש לי גישה להתנהגות אנושית של בן אדם, כמו תנועות עכבר וקליקים, אז הזמנים פה, אני יכול להשתמש בקליקים בשביל לקחת את ההתנהגות האנושית הזאת ולהשליך את זה על, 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 על הבוט שלי, בסדר? זה ככה סתם דוגמה, אבל הנקודה היא פה שבאמת Chrome extension או Browser extension באופן כללי זה הבוט המושלם. הוא גם רץ בקונטקסט של היוזר, מתוך הטאב של האתר שאותו הוא תוקף, וגם יש לו גישה למאפיינים, להתנהגויות אנושיות שהוא יכול להשתמש בהם בשביל לעקוף מנגנונים להגנת בוטים בכל מיני צורות. אוקיי, אז הבנו מה כל כך טוב בכרום אקסטנשן אם אני רוצה לבנות בוט. בואו נראה מה כרום אקסטנשן בכלל יכול לעשות. אז מה שאנחנו רואים פה זה המניפסט של האקסטנשן שראינו קודם. האקסטנשן שהשתמש בוויקס כפלטפורמת הפצה למלוור שלו. ואנחנו רואים פה כמה דברים. מניפסט זה קובץ שמגדיר גם את הפרטים של האקסטנשן וגם את ההרשאות שלו בכרום. אז אנחנו רואים פה כמה דברים. קודם כל אנחנו רואים את השם של האקסטנשן. עכשיו לא אמרתי לכם קודם, אבל שחקרנו קצת, ראינו שאקסטנשן בשם הזה כבר קיים. התוקף כנראה כבר למד מהעבר, הוא לא מעלה עכשיו extension סתם חדש לסטור. הוא לוקח extension קיים, שיש לו יוזרים והוא מדורג, הוא יוצר עותק שלו אחד לאחד, ומוסיף את התיקון הקטן שלו. עוד מעט נראה את התיקון הזה. אבל כנראה שהוא הגיע למסקנה שככה הוא עובר את ה-moderation process של גוגל Web Store יותר בקלות. אוקיי, מה עוד רואים פה? תראו, זאת הנקודה המרכזית פה. זאת תחת permissions, אנחנו רואים שיש לו permission ל-HTTP כוכבית / כוכבית. המשמעות של הדבר הזה, הוא שהוא יכול לעשות cross-site requests ו... סליחה, להזריק קוד JavaScript לכל טאב של כל אתר שהוא רוצה. בסדר? זה בעצם הנקודה המרכזית פה. זה מה שמאפשר לכרום extension להיות בוט שרץ בקונטקסט של היוזר. כי הוא יכול להזריק את הקוד שלו לתוך טאבים קיימים ולהשתלב בקונטקסט של יוזר שהוא כבר עובד במערכת. מה עוד יש פה? גישה לקוקיז, כמובן לגנוב את כל הסשנים שלכם. אגב, יש לו גם גישה מלאה לקוקיז שהם HTTP only, למי שאל את עצמו.
ואני לא מדבר על עוד דברים פה, כמו למשל יכולת להתערב בתעבורה, לעצור ריקווסטים וריספונסים שיוצאים מהבראוזר ולשנות אותם ולקבל את הגיאולוקיישן שלך, שאין פה את הפרמישן הזה, אבל אפשר לבקש אותו, ואת הבראוזינג היסטורי, ועוד ועוד ועוד. אוקיי, בואו נראה את השינוי באקסטנשן. עכשיו, זה קובץ שנקרא Vue.js, קובץ JavaScript, שהוא ה-background script של האקסטנשן הזה. background script ב-extension זה קוד JavaScript שרץ תמיד ברקע. לא משנה מה היוזר עושה, פותח טאב, סוגר טאב, רץ ברקע. אוקיי? שימו לב מה נעשה פה. קודם כל אנחנו רואים שבכל טאב on update, כלומר כל שינוי בכל טאב, יש פה משהו שקורה. מה קורה? האקסטנשן הולך לנתיב מסוים, שזה נתיב שהוא בבעלות התוקף, ומוריד קובץ שנקרא data.js. Data.js זה בעצם הפיילוד שלו. זה בעצם, אם אתם רוצים, ה-Command and Control Center שלו. בעצם ככה הוא שולט בבוטים שלו. עוד שנייה נראה, רגע. הוא לוקח את ה-Data.js, והוא עושה בעזרת tab execute script, הוא בעצם מריץ אותו בכל tab חדש שיש בו כלשהו שינוי כלשהו. עכשיו, למה הדבר הזה הוא חשוב? שימו לב, התוקף, הוא לא בנה פה איזה extension עם מטרה מסוימת. הוא בנה extension שהוא בוט גנרי. בהמשך, הוא יכול בכל זמן לשלוט במה שהבוט הזה עושה בעזרת הפיילוד, בעזרת data.js שמורד בכל עדכון של כל טאב. למה הוא צריך את זה? לדוגמה, להתאים את עצמו להגנות של האתרים שאותם הוא תוקף. אתן לכם דוגמה. כשאנחנו זיהינו שהוא עושה sign-up ל-Wix ואחרי 10 שניות עושה publish לסייט, אמרנו, אוקיי, זה לא הגיוני, ככה נחסום אותו. כל סייט שהוא מתחת ל-11 שניות מאז ה-sign-up הוא published, אנחנו נעשה לו un-publish מיד. הדבר הזה עצר את ההתקפה מעולה לחצי שעה. אחרי חצי שעה, כן, יצאנו לביר, היינו אבסוטים, אחרי חצי שעה אגף קפץ חזרה, וראינו שעכשיו האתרים נפתחים, הוא שם שם זמן רנדומלי בין חצי שעה לבין שעה. בסדר? כאילו, אתם מבינים? היכולת שלו לעדכן את המתקפה שלו ולשלוט בבוטים, זה יכולת מרכזית פה. אחלה. אז מכאן אנחנו חוזרים באמת ללוח השנה. אז באפריל הייתה התקפה על וויקס. אני יכול לספר לכם שמאז אפריל ועד יוני הקמפיין נמשך. אנחנו בשלב מסוים הטשנו אותו, הוא עזב אותנו, אוקיי? והקמפיין נמשך בכל מיני פלטפורמות גדולות, כמו שאתם רואים, כמו שאתם מבינים כבר שהוא אחרי שהוא עובד על פייסבוק, גוגל וויקס, כנראה שהוא עובד פה על הרבה פלטפורמות גדולות. וביוני בעצם הגיעה ההצלחה הגדולה של החבר'ה האלה. הצלחה אפילו כנראה גדולה מדי, מה שנקרא הם עפו קרוב מדי לשמש. אז וזה התפרסם, כאילו ההתקפה בפייסבוק, tag me if you can, מה שדיברנו קודם, התפרסם, והדבר הזה באמת גרם לפייסבוק וגוגל, זה העלה להם את זה על הרדאר, כמו שצריך, למרות שהם ידעו על זה גם לפני, זה גם באפריל, אנחנו דיברנו איתם על זה. ואז אחרי 24 שעות הם בלמו את ההתקפה, אבל שם זה עבד בצורה מצוינת. למה זה עבד בצורה כזאת טובה? אז תראו, רציתי רק להגיד, איך אני יודע שזה אותם תוקפים שהיו באפריל אצלנו וביוני בהתקפה המפורסמת בפייסבוק? אז יש כמה ראיות די מרשיות. אחד זה פשוט השיטה מאוד מאוד דומה. שתיים זה הקוד של האקסטנשנס, בשניהם מעורבים אקסטנשנס, והקוד מאוד מאוד דומה עד כדי חלקים שהם זהים לחלוטין. והראיה המרשיעה ביותר זה שיש אפילו מספר דומיינים שהתוקף השתמש בהם בשתי התקפות. אוקיי? זה ממש, זה נראה אותו, זה ברור לחלוטין לכל מי שמסתכל שזה אותו, המקור הוא אותו מקור. אז בואו נדבר שנייה טיפה יותר לעומק על ההתקפה של tag me if you can. איך זה עבד? אז תראו, זה עבד ממש בצורה מאוד מאוד דומה להתקפה שתיארתי לכם שהייתה בוויקס, עם שינויים קלים. קודם כל, התוקף אחרי שוויקס הטישה אותו ומתמודד עם השחקנים הגדולים באמת, הוא עבר למישהו שיותר קל לו לפרוץ אליו, גוגל דרייב. הוא עבר לגוגל דרייב והשתמש בגוגל דרייב כפלטפורמת הפצה בדיוק כמו שהוא השתמש בוויקס, בצורה קצת אחרת, עוד שנייה נראה איך. השינוי השני והמגניב שהם עשו, זה הם בעצם נפטרו מהצורך להעלות את האקסטנשן לסטור. איך הם עשו את זה?
הם רצו שקובץ ירד ישירות למחשב המשתמש ויתקין את האקסטנשן. לא רצו עכשיו לשכנע את המשתמש ללכת לסטור הזה. אמרו, איך אני אגרום לקובץ לרדת למחשב ישר מלחיצה בפייסבוק? מצאו משהו מגניב. יש פלאגין של פייסבוק, של קומנטס. כל אתר, הפלאגין הזה הוא נועד ל-third party sites. כל אתר שרוצה להטמיע קומנטס של פייסבוק יכול להשתמש בו. למשל, שאתם גולשים באתר החדשות אהוב עליכם, אתם לפעמים גם גוללים למטה ורואים קומנטס של פייסבוק, מכירים את זה? מעולה, זה הפלאגין הזה. עכשיו, בוא נגיד שחבר שלי בפייסבוק בא, קרא כתבה והחליט שהוא רושם קומנט, ובקומנט הזה הוא תייג אותי. אני אקבל נוטיפיקציה בפייסבוק שלי, נכון? כשאני נלחץ על נוטיפיקציה, לאן אני יועבר? הרי לא הגיוני שאני יועבר לדף של פייסבוק, הקומנט נמצא בכלל בדף חדשות, נכון? בדף של כתבה. אז הפלאגין הזה בעצם מאפשר למי שמגיש, ל-third party site שמגיש את הקומנט, לשלוט ב-URL, בנתיב שאליו היוזר יועבר כשהוא לחץ על notifications. כלומר, מה שטבעי זה שבמצב כמו שתיארתי בדוגמה, אני לחץ על notification ויעבור לאתר של הכתבה, ושם אני אראה את הקומנט שתייגו אותי בה, נכון? יפה, החבר'ה האלה מצאו את זה. אמרו, אוקיי, אנחנו נעשות אותו דבר. הם נרשמו כאתרי third party, ובעצם יצרו בחשבון של היוזרים שהם פרצו אליהם, הרי הם שולטים בחשבון פייסבוק שלהם כי הם extension על הבראוזר, והם פשוט התחילו ליצור קומנטים כאילו מ-third party, שהנתיב של הלינק שמוביל כאשר לוחצים על נוטיפיקציה הוא הלינק לקובץ, לקובץ הזדוני. זה נראה בערך ככה, תראו, ברגע שלוחצים על נוטיפיקציה מועברים לקובץ הזדוני, ויש פה, אני לא בטוח אם בחלק מהמקרים או בכל המקרים היה את העמוד הזה של פייסבוק שמזהיר אותך, אבל בכל מקרה זה עבד להם לתוקפים. קשה לראות, אבל הכתובת שאליו מפנה הנוטיפיקציה זה doc.google.com. עכשיו בוא שנייה נעבור על הפלואו של האקסטנשן הזה, ונבין שנייה יותר, זה יותר ברור זה עבד. אז מה האקסטנשן עושה ברגע שהותקן? אותו דבר כמו מקודם, מזריק קוד לפייסבוק טאב, זה ברור. מיד אחרי זה, הוא רוכב על הסשן, בדיוק כמו שהוא רוכב על הסשן הפייסבוקי של מי של הקורבן, ושולח הודעות ועושה דברים, באותה צורה הוא רוכב על הסשן של הקורבן מול גוגל, שכמובן הוא לוגדין מול גוגל, שולח בקשה לגוגל, תן לי authorization token לגוגל דרייב. גוגל נכשל בזיהוי הבוט, ומחזיר לו authorization token. בעזרת authorization token הזה, הוא שולח עוד בקשה לגוגל דרייב, ומעלה עותק חדש של הקובץ הזדוני שלו, הקובץ JSE הזה. שאתם זוכרים, מוויק זה היה די דומה, שם זה לא היה לעלות קובץ, זה היה ליצור אתר. אבל הרעיון הוא תמיד, בוא ניצור אינסטנס חדש של כלי התקיפה, כדי שיהיה לי הרבה מאוד URLים שונים. גם פה אותו דבר, היוזר מעלה לגוגל דרייב את הקובץ הזדוני בחשבון שלו, שלו, של היוזר האמיתי, פשוט מעלה את הקובץ הזה, נותן לו גם הרשאות פאבליק, כי הדיפולט בגוגל דרייב זה פרייבט, ואז הוא לוקח את הנתיב של הקובץ הזה שהוא כרגע העלה, והוא יוצר את הטאגים המיוחדים האלה שדיברנו עליהם, שמובילים ל-URL של הקובץ שהוא כרגע העלה לגוגל דרייב של המשתמש הזה. חבר של חבר בפייסבוק של המשתמש הזה כמובן מקבל נוטיפיקציה, לוחץ על נוטיפיקציה, יורד לו הקובץ JSE, הוא לוחץ עליו. עכשיו קובץ JSE זה JScript, איזה שיט של Windows שמאפשר להריץ דברים, זה ממש כמו batch file בקטע הזה, כאילו זה ממש קוד שרץ על המערכת הפעלה, והוא ברגע שהוא רץ הולך מוריד את האקסטנשן ומתקין אותה, ואז כמו שכבר הבנתם, אותו מעגל, חוזר חלילה, היוזר הזה פותח את הפייסבוק, מדביק את החברים שלו. אחלה. לקראת סיום, יש פה, אני רוצה להדגיש פה שני אלמנטים מרכזיים שהתפתחו במהלך ההתקפה הזאת בין אפריל ליוני. אלמנט אחד, זה הנושא של הסיינאפ. בהתחלה שראינו אותו בוויקס, הוא עשה סיינאפ רגיל לוויקס, הוא לקח איזשהו אימייל וסיסמה מאיזה כנראה קובץ דיקשנרי שהיה לו, ונרשם לוויקס ביוזר נורמלי. אנחנו שם עושים את הזיהוי בוטים שלנו, וכמו שסיפרתי לכם, זיהינו את הבוט הזה די מהר, וחסמנו אותו. אז מה החבר'ה האלה עשו? הם עברו לעשות סיינאפ with פייסבוק.
עכשיו, אתם חברת אינטרנט, אתם מאפשרים לעשות סיינאפ with Facebook או גוגל לאתר שלכם. היוזר הגיע מפייסבוק, ברור שהוא לא בוט. הוא עבר את ההגנות של פייסבוק, נכון? גם לנו לא היה הגנות על סושיאל סיינאפ כזה. אנחנו סומכים על פייסבוק שהם עושים את הבדיקות שלהם. וככה התוקף בעצם מעלה את הסיכוי שלו משמעותית לעקוף את המנגיונים של זיהוי בוטים. הוא בעצם עוקף את המנגיון של פייסבוק, מקבל מהם את ה-OAuth token הזה, מבקש מפייסבוק OAuth token, עובר את ההגנה שלהם, ושולח לוויקס את ה-OAuth הזה, ונרשם, וויקס לא אכפת לה, עד שכמובן שיפרנו את זה. זה תקף לכל חברת אינטרנט, כאילו לכל פלטפורמה שהתוקף ינסה לתקוף. סיינאפ סושיאל הרבה יותר חלש, כי סומכים על ה-third party שיעשה את הסיינאפ כמו שצריך. דבר נוסף ויותר משמעותי אפילו, התפתחות בהתקפה הזאת. תראו, בהתחלה, ראינו את זה, אבל אני רוצה להסביר את המשמעות כי היא חשובה. בהתחלה הוא העלה את האקסטנשן שלו לגוגל חום, ואז בגלל זה גם ראינו באקסטנשן הקודה של וויקס, שהוא גם הולך ועושה ריוויו וכל הסיפור הזה. עכשיו, אנחנו במהלך התקפה, כל פעם הוא העלה אקסטנשן, אנחנו זיהינו את זה, דיווחנו לגוגל, וגוגל תוך זמן לא רב הורידה את האקסטנשן. כשהיא הורידה את האקסטנשן, אז כל הבראוזרים, כל הכרומים שהורידו בעבר את האקסטנשן הזה, גם מסירים אותו. כלומר, גוגל יכולים לשלוט בעשרה של, לכפות עשרה של אקסטנשן לבראוזרים. האקסטנשנים שנמצאים בסטור. מה היה בהתקפה בפייסבוק? התוקף התקדם, הוא אמר, אני נמאס לי מהדבר הזה. רגע, אבל למה נמאס לי מהדבר הזה? בעצם, התוקף כל יום עבד קשה, צבר בוטים, ואז בסוף היום גוגל הורידו לו את האקסטנשן, וכל הבוטים שהוא צבר נעלמו, כי הם uninstalled מכל הכרומים, נכון? התוקף אמר, אוקיי, אני לא רוצה להשתמש בגוגל סטור יותר, מצא את הטריק עם ה-JSE והנוטיפיקיישן, ובעצם עבר לעבוד עם אקסטנשן שהיא מותקנת ישירות מקובץ. זה מציב קושי הרבה יותר גדול על גוגל בשביל להסיר את האקסטנשנים האלה. כי זה מה שקוד שרץ על המערכת הפעלה, הוא יוצר עותק של הכרום, דוחף בתוכו את האקסטנשן, יכול להיות שהוא גם עושה דברים שם בשביל למנוע מגוגל להסיר אותו, אבל העובדה היא שהבוטים האלה נשארו יותר זמן. אחלה. אז מה הלאה באמת? תראו, אני לא כל כך, אין לי כל כך איך לדבר על פתרונות, כי הפתרונות פה לא פשוטים. אם הבוט הזה עקף את גוגל פייסבוק, וכאמור את וויקס, אז אין פה משהו שאני יכול להגיד לכם שיפתור את הבעיה. מה שכן, הדרך היעילה ביותר להריץ, לעקוף את המנגנונים שלכם באמצעות אקסטנשן, זה לפתוח את האתר שלכם בפריים. מי שרוצה ככה לדבר איתי אחר כך להבין בדיוק למה, בכיף, אבל זאת הדרך הטובה ביותר של תוקף לעקוף את ההגנות שלכם, לפתוח פריים של האתר שהוא רוצה לתקוף בתוך אתר אחר. עכשיו, אני באתי לפה היום קצת, עוד שנייה יש שאלות. באתי לפה היום בשביל גם להראות לכם את ההתקפה הסופר מגניבה הזאת ואת הטכניקות שהחבר'ה השתמשו בהם, וגם בשביל להגיד לכם שהקמפיין הזה הוא עדיין ongoing. כלומר, הקבוצת תוקפים האלה עדיין פעילה כבר, ממה שאני יודע, לפחות חצי שנה. היא מריצה בכל מיני פלטפורמות, זה נראה די דומה כל פעם עם חום אקסטנשן, וממשיכים לתקוף. אז אם אתם עובדים בחברת אינטרנט או מייצאים לחברת אינטרנט ואתם רואים התקפת בוטים לא ברורה, אז תדעו שהדבר הזה הוא פוטנציאלי. אחלה, תודה רבה. שאלות. נכון, אבל תגיד, יש לך דפים באתר שהם לא מונעים פתיחה בפריים? כל האתרים שלך באתר, בדומיין שלך, מונעים פתיחה בפריים? אז תראה, אז אם יש לי איזשהו דף מסוים שאפשר לפתוח אותו בפריים, אני יכול לפתוח את הדף הזה בפריים, ואז ידחוף לו קוד שהוא כמו הקליינט של הפריים המקורי, של הטופס, של הדף שאותו אני רוצה לתקוף. יש כל מיני טריקים. אם אתה חוסם לגמרי פריים, אני יכול לפתוח טאב חדש באקסטנשן. מה שאי אפשר לעשות בכרום אקסטנשן זה לפתוח טאב בלתי נראה. זה אי אפשר לעשות. אז מה שאני יכול לעשות זה לפתוח טאב חדש, להריץ מהר את כל הלוגיקה שלי ולסגור אותו בלי שהמשתמש שם לב. טאב חדש לאתר תקיפה כמו הפריים, רק שהוא
בטאב. עוד דבר שאני יכול לעשות זה לפתוח את האתר שלך בטאב חדש, בפריים הראשי, ולשים עליו פריים שהוא על כל המסך של אתר, של אתר אחר, של פייסבוק נגיד. ושהוא יהיה זה שמקדימה. ואז אם הקורבן לא שם לב שהוא בכלל גולש באתר אחר, אז אני יכול לעשות את אותו טריק עם, עם תנועות עכבר ודברים אחרים. עוד שאלות? כן. מצאנו אותה בעזרת זה שמצאנו את הפאטרן של, של הסשנים שהגיעו מול וויקס, שנפתחו בתוך פריים של פייסבוק. ואז התחלנו להסתכל על מה עושים היוזרים האלה, התחלנו להבחין ביניהם לבין יוזרים אחרים. ראינו שהם מפבלשים אתר תוך 10 שניות, ראינו שאנחנו פתוחים שם בתוך פריים, התחלנו לחקור וראינו מה היוזרים האלה עושים. הם נוצרים ואחרי 10 שניות מפבלשים אתר, שהוא אתר שמפנה לאקסטנשן הזה. ואז התחלנו לחקור את האקסטנשן. עונה על השאלה? כן. מה שאני ראיתי זה רק בכרום. רק בכרום, אבל אני מניח שעושה זאת אותו דבר עם פיירפוקס. כאילו אין סיבה ש... זה לא בנוי מאוד מאוד שונה. כן. מכל המצגת אני מבין שהמטרה המרכזית הייתה מצד אחד הקבוצה של הגוף, זאת אומרת, הקבוצה כמה שיותר של האקסטנשן זה כדי להיות מני בברוזר. ומצד שני, כשהוא מפיץ את עצמו, הוא בעצם הגיע למצב שיש לו פוטנציאל לחשוף מידע על משתמשים, לעשות פעולות בשם משתמשים וכן. נכון. עכשיו השאלה היא, אם התוקף לחילופין היה מתכנת בצורה שהיא קצת יותר טובה, שים לב שמקודם אתם דיברתם על מצב שבו כל ההבחנות שלכם היו טיימפייסט, זאת אומרת, זמנים דלתאות. היו דלתאות שהן שונות בין הזמנים שבהם הם הצליחו לעשות לכם כל מיני דברים באתר, כי אתם למשל בודקים פעולה שלא יכולה להימשך פחות מ-10 שניות וכן הלאה. עכשיו, אם אני הייתי מראש בתור תוקף חושב אחרת ואומר, בוא ניקח את אופן ההפצה של האקסטנשן ונגרום לאקסטנשן הזה לדרך ההפצה שלו להיות הרבה יותר איטית, ועל ידי כך להפוך את ההתנהגות השגרתית הזאת להתנהגות שהיא תהיה תואמת לסיינאפ שהוא סיינאפ כמו של פייסבוק או כמו של וויקס וכן הלאה. זאת אומרת, יכול להיות שהיה המצב שבו הבוט הזה עד עכשיו היה נמצא ולא הייתם יודעים בכלל שיש איזושהי קיימות של הדבר הזה. זאת אומרת, אז הכל הוא טיימבייסט בעצם? לא הכל טיימבייסט, יש גם דברים, יש בסוף גם חתימות מסוימות שחייבות לקרות. למשל, כדי לעבור את המנגנון שלנו, הוא יכל לפתוח אותנו בתוך פריים. בסוף, כמו שסימסולו פה שאל, אנחנו חסמנו את הפתיחה בתוך פריים, ואז זה פתר את האינסטנס הזה, הוא התקדם, הוא שינה, כן? האם הייתי פותר את אופן ההפצה שלי? כן. נכון. נכון. אז תראו, במתקפות בוטים... יש, השאלה הייתה, אם אני התוקף ואני רוצה באמת לעשות את התקפה שהיא תצליח, אני יכול בעצם לעשות דברים מתחת לרדאר, אני יכול לבוא מהרבה בוטים באותה צורה, רק בקצב איטי יותר, שיקשה על חברות כמו וויקס לזהות שיש פה מישהו זדוני. התשובה היא, תראה, יש תמיד במתקפות מסוג הזה, יש משחק בין המהירות של התוקף רוצה להשיג את המטרה שלו, לבין היכולת שלו להישאר מתחת לרדאר. עכשיו, אני מאמין שעדיין יש, מה זה מאמין? אני יודע שעדיין, למשל על וויקס, יש כאלה מתקפות של סיינאפ, פשוט בקצב מאוד איטי, וזה פחות מפריע לי, כאילו אני כן עושה מאמץ גדול בשביל לזהות את הבקשות האלה, בשביל להעיף את היוזרים האלה, אבל באמת מבחינתי הנזק הוא קורה כאשר יש פה מסה גדולה, כאשר תוקף באמת מצליח לעשות התקפה בקצב מהיר. גם, אגב, מה הנזק שיכול להיות לוויקס מתקפה כזאת מעבר ל... אז למשל, פייסבוק יכולים להחליט שעכשיו יש וירוס שמשתולל בטירוף וזה בקצב מספיק מהיר, שזה כל כך דרסטי שהם חוסמים מסג'ים שיש בהם קישור לוויקס, למשל. בעצם פגיעה ברפיוטיישן. כן. באקספלורר אני לא בטוח בכלל שיש מודול של אקסטנשנס. יש כזה ActiveX ופה ושם. אז האמת שאני לא חקרתי את אקספלורר, אני לא יודע. אני יודע שבפיירפוקס אפשר לעשות דברים די דומים. הסיבה אגב שהוא בחר בכרום, אני מאמין לפחות, זה כי זה הדפדפן הנפוץ ביותר. עוד שאלות? כן.